שיגידו השתגעי, מה פתאום היא מספרת על עניין כזה אינטימי בין אדם לשירותיו. אבל היא לא היא אחרת, העניין הוא רב חושי על מאיים ועל תוכן, על אדם והרגליו. כשאכלה היא עוד ועוד והבטן התנפחה לה והג'ינס כבר לא נסגר, במיטה היא התהפכה לה. נפיחה ועוד אחת, כבר סימנו שזה בדרך. חי שלחה לה שירותים ועבדה ממש בפרך. לחצה ולחצה על חצי ישבן ישבה, כי שמה והיא יודעת כך שומרים על פיתמת. אך הגוש מיין לצאת יציקה דחוסה כמלט, גוש ברזל בטון אנדרטה, ברוטליזם זיז ובלט. כמה את אל המטבח, שמן זית גם תפוח, שתי כוסות מלאות של מים וסיגריה לכינוח. אז הרגישה שזה בא זנבה ושל ממותה, התיישבה על האסלה, התפללה ולחצה. נזכרה אזי בדולה שלימדה איך לחרבן, כך תולידי ילד אימא בשחרור אמרי לו כן. הזנב הציץ החוצה, מה גודלו היא לא ידעה, אמא הייתה מראה מלמטה, לא הייתה מאמינה. גור כלבי מסכן צולע, או כיכר של לחם חי, הדלויים של סינדרלה, האזינו נאה חי. עוד נפתח רחב השער, וליבה נושא תפילה, אנא אל רחם הפעם, על אישה במצוקתה. ציר של דלת, חץ מקשת, העולם עצר פתאום, את מפתח החלחולת גוש ענק צלה ללדמור. הוא נמשך לו ונמשך אורך של שלוש עמות, והסוף נראה באופק, הולם הולם אל הרקות. פפאור נותר לו ככה, הטבעת מתהדקת, חזרה מוקת אימה, מחתך אני כמותר, מחוות במלוחימה. אך מזל שהחלחולת רגילה להתאושש מהברון.